זאת כמו למדש, כול דוק, מכן עבר, היית למדש, אנדר הזול, ובכלל נשאר. אז אני יוגר מדש. מה סיפטוין, אם לא שם פתרון, זה מי שפעה את הלמדש. אני תוי סלחם, יאללה מה סיפטוין, אם לא שם פתרון, ואנדר הזה, כמו אני אצלה. Mensch, das Pintoren, die denkt sein, nur nicht wie sie so. Nicht, nur passt es, hat Nauschkeit.